אני אנסה להציג כאן את, בקצרה את תפיסתי לגבי הכותרת שהיא מאוד מאוד רחבה כמובן ומאפשרת לדבר על הרבה מאוד דברים, תהפוכות אזוריות ועוד לקראת 2020. כן, אצלי בחודשים האחרונים 2020 מתחבר רק לדבר אחד, רק לאירופה ורק לגיידלנדס והורייזן 2020 אבל כאן נתתם איזשהו אתגר אחר לגמרי אבל אני, לפני שאני אגיד את מה שיש לי לומר, אני מחויב בשתי אזהרות הקדמות. אחת, אני הולך להציג כאן את תפיסתי האישית, היא בשום פנים ואופן לא התפיסה הרשמית של מדינת ישראל או של משרד החוץ הישראלי. ליתר ביטחון זה חשוב. ובית, פעם אחרונה כשדיברתי פומבית, זה היה לפני שבועיים וחצי, שלושה. Uh, ובעקבות התוצאות של הנאום ההוא, הצוות שלי ביקש ממני כאן בדרך לכאן, לקחת את זה בחשבון, את ההשלכות, גם צפויות לי כמה טיסות, חבל לי אם יורידו אותי באמצע, ולכן כל מה שאני הולך להגיד זה לא לציטוט ולא לייחוס, אלא uh, שוב דעתי האישית uh, בלבד. Uh, קודם כל, כשאנחנו מדברים על התהפוכות אזוריות, למעשה עלינו להתייחס בעיניי לשני דברים שאנחנו לעיתים נוטים לבלבל ביניהם. הראשון זה השינוי המציאות, והשני זה השינוי של תפיסה המציאות, שינוי בפרספשן של המזרח התיכון, ולא בטוח ששני הדברים האלה הולכים ביחד, לפעמים הם גם יכולים ללכת אחד כנגד השני או בלי תיאום אחד עם השני, ואני חושב שחשוב להתייחס לשניהם ולעיתים השינוי בפרספשן, השינוי בקונספציות שלנו לגבי מזרח תיכון חשוב לא פחות מהשינוי של המציאות, כי אנחנו חיים בתקופה שהקונספציות הרבה פעמים כופים את עצמם על המציאות, מעצבים אותה ולפעמים מתבררים כחזקות יותר מן המציאות. ולכן אני גם מראש חייב להתנצל בפני כבוד השגריגר, אני לא מתחייב לענות על כל השאלות ששמת אותנו כפרמטרים להתייחסות, אחר כך אם יהיו שאלות לאחר הדברים אני אשמח להתייחס, אני אגע רק בכמה מהם, כי אני לא בטוח שבמסגרת הכותרת של הכנס הזה 2020, כשיסתכלו מהפרספקטיבה הזאת, כל אותם האירועים שציינת, מישהו בכלל יזכור אותם על ה... סרגל ההיסטוריה, בוודאי לא את התשעה חודשים של משא ומתן הנוכחים הפלסטינים, בנושא של איראן זה קצת אחרת, לגבי מצרים, לזה אני דווקא כן הולך להתייחס, זכוי מה יקרה שם. אני קודם כל רוצה לפתוח, היות והבטחתי לדבר על ה על הקונספציה שבעיניי הייתה די שולטת בשיח המערבי על מה שקורה במזרח התיכון, עשרים שנים האחרונות אולי, קונספציה שבאופן ברור חילקה את העולם המזרח תיכוני ובכלל אולי את עולם האסלאם, כן, הרבה מעבר לעולם הערבי, לשתי קבוצות, הטובים והרעים. הטובים היו משטרים חילוניים, בדרך כלל קשורים במערב, הרעים היו האסלאמיסטים למיניהם, כן, יש כל מיני, יש נמשים, נשים, סונים, גם סונים מסוגים שונים, אבל החלוקה הזאת היא החליפה, ולכן אני דיברתי על עשרים שנה, כי היא פחות או יותר החליפה את החלוקה הקודמת מימי המלחמה הקרה, כן, שאז הטובים היו הדיקטטורים שהיו קשורים במערב, והרעים היו הדיקטטורים שהיו קשורים בברית המועצות, או הפוך, כן, תלוי מאיפה הסתכלת, אבל בעשרים שנים האחרונות הטובים והרעים התחלפו. והתפיסה הכוללת אמרה שסך הכל הדברים מאוד מאוד ברורים. א', זה ברור שהטובים ינצחו, כי הקדמה תמיד מנצחת, כן? זה איזושהי תפיסה מערבית בסיסית, והדרך שבה הטובים ינצחו היא בעיקר בדרך של איזשהו שגשוג כלכלי, כן? מספיק להשקיע כסף בטובים, לעזור להם כלכלית, ליצור כאן מציאות כלכלית חדשה מצד אחד. מצד שני, זה היה חשוב לא פחות, כן? צריך לתת להם הישגים, הישגים מדיניים בסגנון כזה או אחר, לחזק אותם, ואז כתוצאה מכך האוכלוסייה תבין שהדרך הזאת היא עדיפה, כן? עדיף לחזק את המשטרים החילוניים שהם uh, נמצאים בהקשרים עם המערב, ועדיף ללכת בדרך הזאת של ההתקרבות עם המערב. ובסופו של דבר האיום שהתחיל לבצבץ מהכוחות האסלאמיים הוא יישאר איום בלבד וישקע כל... מהר בדיוק כפי שצץ במפה של העולם האסלאמי ובמפה המזרח תיכונית. 바... אם אתם רוצים את הקצה של התפיסה הזאת של הפרספציון הזה זה כמובן החזון של מזרח תיכון חדש שאין ברירה וכוחות הקדמה יביאו אותנו לשם וכמובן במסגרת התפיסה הזאת נועד מקום מאוד, חש... מאוד מאוד חשוב לנו, למדינת ישראל. כי לנו היה בכל התפיסה הזאת של מזרח תיכון וההתמודדות שיש כאן מקום מרכזי. כי סך הכל לפי אותה פרשנות הסכסוך הישראלי הערבי או הסכסוך ישראלי פלסטיני היא אחת מהגורמים המרכזיים שמחזקים את הרעים. כן? מספיק רק לשלוף אותו מן המפה, לפתור אותו, לא משנה באיזה דרך, אבל העיקר לסמן וי על כך שישנו פתרון והסכסוך מאחרינו, ונושא שהוא משמש כגורם מתסיס בחברה המזרח תיכונית ומחזק את הכוחות הרעים וגם תקוע במסגרת של ההתקדמות של העולם הערבי לכיוון מערב, כי סך הכל מערב תומך במדינת ישראל, אבל מדינת ישראל היא בסכסוך עם מדינות ערב, אז יש פה משהו לא מסתדר, בוודאי לגבי ארה״ב, מספיק רק לפתור את הבעיה הזאת, ולמעשה באמת נצפה כאן במזרח תיכון חדש, שכולו צועד בדרך להפוך לאירופה של העתיד, לשיתוף פעולה כלכלי. בין המדינות השונות ולמציאות חדשה. ולפי התפיסה הזאת באמת הסכסוך ישראלי ערבי וסכסוך ישראלי פלסטיני הוא לא רק בעיה ישראלית. כי אם התפיסה הזאת היא נכונה, בהחלט אנחנו מפריעים לעולם החופשי במגמה המאוד מאוד חשובה להרחיב את הערכים שלו ואת עולם המושגים שלו לאיזשהו לאזור חדש שלם שעומד ומשווע לכך ורק הסכסוך הישראלי פלסטיני הוא זה שתוקע את המגמה ומחמם את הגזרה וגם מפריע לעולם המערבי להתחבר ולהביא את ערכיו וליהנות מאותו מזרח תיכון חדש ולכן תפקידה של מדינת ישראל זה להפסיק להיות הילד הרע של הגיאופוליטיקה העולמית ולהתיישר לפי הדרישה הזאת היא יכולה לעמוד על כל מיני דרישות שלה, ברור שגם לה יש צרכים, הצרכים האלה יכולים להשתנות מעת לעת, אבל סך הכל בגדול, כן, מבחינת הציפייה העולמית, בהנחה שיש איזשהו מענה מינימלי לצרכים של מדינת ישראל, וגם כאן הנכונות להתעקש על, אותה, על אותו מענה הלכה וקטנה, סך הכל מה שמצופה ממדינת ישראל זה להפסיק להיות הילד הרע. של האזור והילד הרע של המגמה הכללית הזאת של קדמה, ולקחת את עצמה בידיים לעשות מה שמתבקש, במיוחד בהתחשב בעובדה שהיא נהנית מהתמיכה של המערב ולא יכולה בלעדיו. ואכן, להגיע להסכם שלום בנוסחה כזאת או אחרת ולסלול את הדרך למציאות מזרח תיכון, תיכונית חדשה. כפי שאמרתי, מקובל היה לחשוב ש... בכל זאת מותר למדינת ישראל לבקש איזשהו מחיר בתמורה לכך, אבל אני חייב להגיד שבשנים האחרונות, מה שאני מרגיש, במיוחד מהשיחות שהיו לי לא מעט בחצי שנה האחרונה, גם גדולי ידידינו באירופה למשל ובמקומות אחרים כבר מפסיקים להבין למה אנחנו רוצים תמורות לאותו הסכם שלום או מבקשים תמורות כי סך הכל מתחיל לפעול היגיון מאוד מעניין כן ב-20 שנים האחרונות לא מעט מנהיגים ישראלים השקיעו מאמצים בניסיון לשכנע את העולם בכך שהסכם עם הפלסטינים זה בראש ובראשונה צורך ישראלי בגלל בעיה דמוגרפית ובגלל בעיות אחרות ולכן אתה שומע היום הרבה פעמים מהידידים שלנו א' ההסכם הזה הוא צורך ישראלי כי זה מה שאתם לימדתם אותנו, אנחנו למדנו את זה. אז מבחינתנו, כשאנחנו לוחצים עליכם להגיע להסכם, אנחנו נמצאים בדמוי של מבוגר שמנסה לקחת ילד שלא מבין מה טובתו טוב ולהביא אותו לטובתו, או בדמוי של רופא שמנסה לעזור לחולה קשה. אבל הדבר השני שאתה שומע, וזה מאוד מעניין, למה אתם מבקשים תמורות? אם זה סך הכל אינטרס ישראלי, אז זה נכון שזה נחמד אם תקבלו תמורות, אבל גם אם לא תקבלו תמורות, אתם צריכים לשאוב לכך ולהפסיק להתעקש על סוגיות כאלה או אחרות בדרך להסכם. לכן בעיניי יש כאן פרדוקס מעניין, זה רק הערת סוגריים. שאותם האנשים שניסו לשכנע את העולם בכך שהסדר שתי מדינות הוא הכרח ישראלי, הם באופן פרדוקסלי אולי הרחיקו את ההסדר ולא קירבו אותו, כי הם על הדרך שכנעו את העולם על כך שהוא לא צריך ללחוץ כדי לעזור לנו לקבל תמורות, וכל עוד שאין תמורות זה מרחיק את הסיכוי לאותו הסדר, יש כאן מעין פרדוקס, אבל זה סגור סוגריים. אני חוזר לתפיסה, לתפיסה הכללית הזאת. עכשיו, התפיסה הכללית, שכפי שאמרתי שלטה בשיח, גם המערבי וגם הישראלי, ב-20 שנים האחרונות, היא מאותגרת בתקופה האחרונה בתופעות שמתרחשות סביבנו במזרח התיכון, ועולה שאלה מאוד מאוד משמעותית, האם אין כאן לפנינו קריסה שלמה של אותה קונספציה. כי הדינמיקה, לפחות במסגרת של אותו אביב העמים הערבי שאנחנו צופים בו בשנים האחרונות, הדינמיקה היא לכאורה הפוכה, כן, הרעים מנצחים במדינה אחר מדינה, הם הולכים ומתחזקים, כן, הרעים במרכאות, כן, האיסלאמיסטים. ושום דבר לא עוצר אותם, ולכן זה די נראה, אני פה משתמש במטבע לשון שכבר הפך למטבע לשון שחוק, כן, אביב העמים הערבי הופך לחורף אסלאמי מאוד מאוד ברור. מבחינתי, האתגר שהתהליך הזה של השנים האחרונות מהווה בפני אותה קונספציה, בא לידי ביטוי אולי בצורה הכי בולטת לגבי שאלה מה העתיד של אותו חזון של מזרח תיכון חדש שהנשיא המדינה שלנו היה אחד מאבותיו הבולטים אם לא האב הבולט ואני חייב לשתף אתכם בסדרה של שיחות שהיו לי בשנים האחרונות עם נשיא המדינה סביב הסוגיה הזאת על דוגמה של מדינה אחת בדיוק המדינה ששאלת עליה מצרים כשפתחנו את סדרת השיחות שלנו זה היה בדיוק לאחר המהפך המצרי הראשון ובשיחה שהייתה לי עם שמעון פרס הוא אמר לי, פרס בפניי את תפיסתו מה יקרה במצרים ואמר שאין לו שום ספק שאנחנו נצפה במצרים מערבית, אותו דור של פייסבוק, דור צעיר שיצא לרחובות, הוא גם דור שיביא את מצרים לכיוון של מצרים דמוקרטית ומערבית וזה מה שיקרה במצרים, שאלתי אותו אדוני הנשיא מה קורה עם האחים המוסלמים, הוא אמר 20-30 אחוז מקסימום זה מה שמצפה להם בבחירות כי מצרים של היום זה מצרים אחרת לחלוטין. נפגשנו אחרי תקופה מסוימת, היו בחירות בפרלמנט, האחים המוסלמים גרפו בבחירות האלה את מה שגרפו, יחד עם סאלופים הגיעו לרוב מוחלט בפרלמנט המצרי, שאלתי אדוני הנשיא איך להתמודד עם זה, הוא אמר זו תופעה זמנית, הם היו הכוח המאורגן היחידי במציאות החדשה הזאת, אבל זה ברור, תסתכל על הבחירות לנשיאות, האחים המוסלמים לא מעזים לשים מועמד מטעמם לתפקיד הנשיא במצרים, אז זה היה גם נכון. באותה התקופה אמרתי, אוקיי, מעניין. כשנפגשנו אחרי עוד תקופה מסוימת, היינו כבר אחרי סיבוב ראשון והיו שני מועמדים שהגיעו לגמר, אחד מהם היה מועמד של האחים המוסלמים, כמובן שאלתי שאלה מתבקשת, אדוני הנשיא. מה קורה? האחים המוסלמים לא רק שהציבו מועמד, הוא גם בעל סיכויים לנצח. קיבלתי תשובה, לא יכול להיות, במדינה כמו מצרים מועמד של האחים המוסלמים לא יכול לנצח בבחירות, המצרים הם לא מטורפים, הם לא יסכנו את כל העזרה האמריקאית, ולכן בחיים המועמד של האחים המוסלמים לא ינצח. הפגישה הבאה שלנו התרחשה כבר כשמורסי היה נשיא מצרי בעל עוצמה רבה, והיה פרלמנט שהאחים המוסלמים שלטו בו בכיפה, וכמובן כששאלתי את השאלה התשובה הייתה גנרל טנטאווי עוד לא אמר את המילה האחרונה, באותו יום כשחזרתי הביתה והפעלתי את החדשות התבשרנו שגנרל טנטאווי פוטר. עכשיו אם לקחת, אני, אני תכף אחזור לסוגיה המצרית, אבל אם לקחת את הסדרה הזאת של השיחות עם הנשיא, אני חושב שיש כאן דוגמה מעולה עד כמה הקונספציה לא הסתדרה עם המציאות והתעקשה עדיין להישאר קונספציה, אבל עד כמה המציאות בפועל מאתגרת את התפיסה הזאת ולכאורה מסמלת משהו אחר, וכאן מצרים בעיניי זה לא רק דוגמה, זה משל למה שקרה בהרבה מדינות אחרות. עכשיו, כמובן, על הרקע הזה, יכול להיות, זה סיפור שאני מספר אותו כבר כמה פעמים בשנה האחרונה, אבל יכול להיות שאני חייב להתנצלות לנשיא, לאור האירועים האחרונים, יכול להיות שהוא צפה יותר עמוק ממה שאני צפיתי, כי אנחנו רואים שכרגע במצרים המציאות לכאורה הלכה לכיוון הפוך. וכאן יש באמת, בעיניי, שאלה מרתקת שאין לי תשובה אליה, אני גם לא חושב שלמישהו יש, האם לפנינו שינוי הוקטור שלכאורה עד עכשיו היה מאוד מאוד ברור, או שלפנינו איזושהי תופעה זמנית שבסופו של דבר תחזיר אותנו לאותה מגמה. או במילים אחרות, האם מה שקרה ומה שקורה במצרים בתקופה האחרונה, זה מסמל איזשהו שינוי מגמה שלראשונה הכוח האסלאמיסטי בשנים האחרונות פתאום מפסיד שלטון ולא לוקח שלטון? והאם זה יתחזק במצרים עצמה ואולי כתוצאה מכך גם במקומות אחרים? האם יש פה איזשהו... שינוי עמוק של המגמה, בדיוק כפי שקודם, לפני כמה שנים, הייתה מגמה הפוכה, או שכפי שאמרתי, התופעתי, התופעה תהיה תופעה חד פעמית. אני חושב שאין עדיין תשובה ברורה לשאלה הזאת, והתשובה היא לא דטרמיניסטית, כן? זה לא, אני לא בטוח שזה גזירת הגורל, זה במידה רבה תלוי מה יקרה במצרים ומה יקרה עם הכלכלה המצרית. אגב, אני שאלתי את עצמי, וגם שאלתי את אנשי משרדי, כשקיימנו לא מעט דיונים על סוגיה המצרית, רק שאלה אחת שמאוד עניינה אותי בהקשר הזה, למה הנשיא המצרי שהוא לא בן אדם טיפש ולמה ההנהגה של אחים המוסלמים, שהם בוודאי לא אנשים טיפשים, לא קיבלו את האולטימטום הצבאי? הרי כשהצבא בא לנשיא מצרים ואמר לו מה מצפה לו במידה והוא יגיד לא, הוא הציע לו רק חלוקה של טון, הוא לא הציע לו הדחה. ולכאורה כל בר דעת במצב כזה יעדיף 50% מהשלטון מאשר תוצאה מאוד מאוד ברורה, ככה של הצבא היה ברור והיה ברור שלפחות בשלב הראשון לא יהיה ניתן להתנגש בזה ויהיה ברור שגם גורלו של הנשיא יכול להיות גורל לא הכי סימפטי בהתחשב בתקדים של מובארק. ועדיין מורסי, וזו לא החלטה אישית שלו, זאת הייתה החלטה של כל ההנהגה של האחים המוסלמים, העדיפו להגיד לא ולוותר על 50% שלטון ולהגיע למצב כפי שהם נמצאים שם היום. אני לא חושב שהדברים נובעים מאיזשהו שיגון גדלות או חוסר הבנה מה מצפה להם, אני חושב שהשורש הוא הרבה יותר עמוק. לדעתי ההנהגה של האחים המוסלמים הבינה את הקשיים הכלכליים שעומדים בפני מצרים, הבינה שהיא לא מצליחה להתמודד עם זה ולא בדיוק רצתה להתחלק בתמורה ל-50% שלטון במלוא אחריות או ב-50% אחריות על המשבר הכלכלי העמוק הפוקד את מצרים. והעדיפה במצב הזה נסיגה זמנית עם העברת אחריות למישהו אחר שלדעתה לא יהיה מסוגל להתמודד עם האחריות הזאת ובסופו של דבר כשהוא ייכשל הוא יסלול לדרך חזרה לשלטון רק הפעם באופן מלא בלי אפשרות הזאת של לשמור לצבא את האוטונומיה ואת המעמד של מדינה בתוך מדינה כפי שיש לצבא המצרי. ברגע שהצבא יהיה אחראי על הכישלונות הכלכליים יהיה לכוחות של האחים המוסלמים הרבה יותר קל להשתלט גם עליו ועל המציאות במצרים. Uh, אני לא יודע אם זה ילך בתסריט הזה או לא, זה תלוי במידה רבה בשאלה מה תהיה תגובה של המערב, וכאן יש דבר מאוד מאוד מעניין, אני בזה אסגור את הסוגיה המצרית. לכאורה, לפי הקונספציה המערבית המקובלת, אותה שדיברתי עליה עד עכשיו, היה צורך לעזור לטובים. מה שקורה, אגב זה היה גם במקרה של מובארק וזה התחזק עוד יותר עכשיו ביחס למורסי, זה מאוד מאוד מעניין, המערב בכלל מתלבט האם הוא זה שצריך לעזור לטובים או שהוא זה שצריך ללחוץ על הטובים במרכאות, די שהם ישלבו את הרעים בתוך המערכת השלטונית או יחזירו אותם לשלטון בצורה כזאת או אחרת. זה מאוד מעניין כל השינוי של הקונספציה הזאת, לאן זה יביא, אני חושש מאוד שאם לא תהיה תוכנית מאוד מאוד משמעותית לעזרה כלכלית למצרים שמלווה ברפורמות. וגישה מאוד מאוד ברורה של תמיכה מצד המערב, מצרים תחזור לאותו וקטור קודם של התחזקות הכוחות האיסלאמיסטיים ויהיה כאן איזושהי תופעה זמנית ולא שינוי המגמה. אם אכן לפנינו כאן תהליך עמוק, כן, שלא ניתן, לא בהזרקה זמנית של כסף ולא בוויתורים מדיניים על חשבון מדינת ישראל או על חשבון של מישהו אחר, למנוע את רוע הגזירה, כן, עם התחזקות הכוחות האסלאמיסטיים, כפי שנראה היה, לפחות עד למקרה המצרי האחרון, זה איזשהו כיוון שכל המזרח התיכון הולך אליו, והעולם המוסלמי הולך אליו, כמובן עולה שאלה מעניינת איך מתמודדים עם זה, אני לא ארחיב כאן, אני חושב שזה מעמיד שאלות מאוד מאוד מעניינות, סך הכל בגדול. יש שלוש אפשרויות, אחת זה לנסות לטמון את הראש בחול ולא לשים לב שיש כאן תופעה מאוד מאוד עמוקה שבכלל לא קשורה לסגסוך ישראלי פלסטיני כאיזשהו גורם מזמן שינויים במזרח התיכון. אפשרות שנייה זה ללכת להתנגשות חזיתית, זה מה שהעדיף משטר הממשל של נשיא בוש, כן, ללכת בכוח להתנגח מול אותו כוח אסלאמיסטי עולה בתקווה לדכא אותו. האם זה עובד או לא זו שאלה מעניינת, כי לא נתנו לזה הרבה זמן לעבוד, החליפו את השיטה, והשיטה ההפוכה זו השיטה שניסה להוביל אליה הנשיא האמריקאי חדש, הנשיא אובמה, לפחות בתחילת הקדנציה שלו, זה ניסיון להסתגל למציאות החדשה הזאת ולהגיד, אם זאת המציאות ואם האסלאמיסטים הם הכוח העולה בכל מקרה, אני אנסה אולי אפילו לשתף איתם פעולה או לא לעמוד או לא בדרכם כדי לא לשים את ארה״ב כאויב של האסלאם. גם אגב מהגישה הזאת אי אפשר להגיד שיצאה הרבה במידי. אני חושב שהדילמות האלה הן גם דילמות שבמוקדם או במאוחר גם אנחנו כהנהגה של מדינת ישראל נצטרך לשאול את עצמנו, אנחנו בינתיים עדיין נמצאים די חזק בתוך אותו קונספט של הרעים והטובים, לפעמים בניסיון לחזק את הטובים על חשבוננו, בתקווה שאולי בכל זאת הם ינצחו, לפעמים בפסימיות מוחלטת ואומרים אם תראו אם כולם בסוף רעים אז אין לנו מה לעשות. אבל עוד לא, לא חושב ששאלנו את עצמנו לעומק את השאלות איך אנחנו באמת נתמודד מול אותו מזרח תיכון חדש אם הוא יעבור למציאות חדשה. והדבר האחרון שאני אעיר אותו אולי כרמז, כי אין לי זמן לפתח את הכיוון הזה, גם אנחנו כחברה ישראלית עוברים שינוי מאוד מאוד עמוק דמוגרפי, שמשנה את פני כל החברה הישראלית. אם אנחנו פעם היינו חברה מערבית ברורה עם רוב ברור לאוכלוסייה חילונית מסורתית, אנחנו הולכים תוך כמה עשורים, לקראת אותם 2020, -20, אולי קצת אחר כך, לעבור למציאות אחרת, שהרוב, גם במגזר היהודי וכנראה גם במגזר הערבי, יהיה רוב דתי. זאת תהיה חברה אחרת עם יחס אחר למערב ולחברה המערבית, עם אולי התייחסות אחרת לתופעות של התגברות המרכיב הדתי בסביבה שלנו. מה שיפתח הרבה שאלות חדשות לגבי התפיסה המקובלת שרואה באופן אוטומטי את מדינת ישראל כחזית הקדמית של המערב כאן במלחמה בין העולם המערבי לבין כוחות האסלאם העולה. אבל הכיוון הזה, מה השינוי הדמוגרפי הפנימי בתוך מדינת ישראל יעשה למדיניות החוץ שלנו ולתפיסה הגיאופוליטית שלנו, אני לא אוכל לפתח כרגע, אני אשאיר את זה אולי להזדמנות אחרת. תודה רבה.